אסור לך לזרוק את זה פה. בפח? על הרצפה. אני לא זורקת את זה על הרצפה. אני ראיתי אותך זורקת את זה על הרצפה. אני פיזית עומדת ליד הפח ואוחזת את המכסה בידי. מוקד 106 תל אביב, שלום, איך אפשר להתנער ממך? פקח מטעמכם נתן לי דוח לא חוקי. זה כבר לא בידיים שלנו. אוקיי. אז בידיים של מי זה? זה נמצא כבר אצל גוף גבייה. אבל איך זה הגיע לגוף גבייה כל כך מהר? לא הרמתם טלפון, לא שלחתם מכתב. כן, אבל אז היינו מסתכנים בזה שלא היינו מקבלים את הכסף שלך. עכשיו תחשבי על זה ככה, גברת. שהיינו מתייחסים ככה לכל חייו. מאיזה כסף בדיוק היינו משלמים למדונה? האם את, גברת, היית רוצה לחיות בעיר שלא מארחת את מדונה? יפה מאוד. הכסף שלך בידיים טובות, מה את דואגת? אבל אני גם צריכה את הכסף הזה לדברים לא פחות חשובים. הבן שלי למשל רוצה ללמוד רפואה. וכרגע אני לא בטוחה שיהיה לי מספיק אוכל כדי להביא אותו לגיל שהוא כבר יכול להתחיל ללמוד. כן, אבל גברת, את לא רואה את התמונה הגדולה. כמה תרומה תהיה כבר לבן שלך כשהוא יהיה רופא? כמה אנשים ייהנו מהדיפלומה הזאת שלו? מדונה לעומת זאת, התחילה להבין את התמונה הגדולה, אה? אבל תקשיבי, אני לא מבינה למה אני צריכה לממן לכם את האירועים בעיר. כאילו, מטרת הכנס היא לא אמורה בכלל להיות שמירה על סדר הציבורי או משהו כזה? מה פתאום? כנסות זה תשלום מס לכל דבר. תשלום מס, אבל זה לא תשלום חודשי קבוע? גם. אז לא הבנתי. טוב, זה כבר לא בידיים שלנו, אני מצטערת. כל הדברים, שנייה רגע, הלו? הלו? טוב, לא משנה. הלו? הלו? כן! תודה לאל. תקשיבי, קיבלתי דוח על עבירה שלא נעשתה. עם מי אני יכולה לדבר? אין לי מי לדבר, רק לשלם. אבל אני לא אשלם על משהו שלא עשיתי. תקשיבי, גברת. את הגעת פה למרכז גבייה, כן? לא לפסיכולוג. פסיכולוג זה מספר אחר, פה משלמים. אז מי אחראי? מי אמור להקשיב לי? שלחו אותי אלייך. מה זה? מה זה מה? במילה הזאת שאמרת. מה זה להקשיב? טוב יאללה גברת, אל תתנסי מעליי, בסדר? אני לא מילון אבן שושן ואני לא יודעת מי אמור פה להשכיב לך. יאללה, תני לי מספר כרטיס אשראי ובואי נגמור עם זה. לא, אני לא משלמת את זה. אם אין לך את הכסף, את יכולה לבקש עזרה מחברים, ממשפחה. אני בטוחה שהם יעזרו לך. לא, אני לא משלמת את זה. טוב, יאללה, גברת, כולם משלמים ורק את משעממת אותנו עם הבעיות שלך. עזבי, תביא לי את האחראי עלייך, תעשי לי טובה. האחראי מעליי הוא בעל סמכות, ובעל סמכות מדבר רק עם בעל סמכות אחר. למה זה ניגוד אינטרסים שבעל סמכות מדבר עם בעל סמכות אחר. טוב, את יכולה בבקשה להגיד לי איך אני מגיעה איתכם לבית משפט? ממש לא. אני לא מייצגת אותך, אני מייצגת רק את מי שנותן לי את הכסף שלך. אז למה לא שלחתם אף מכתב? אורטל, אורטל, מכתב, מה אומרים? מה אומרים? תקשיבי גברת, אנחנו לא אחראים על הדואר. ועוד שנייה אני חוסמת את המספר שלך שאת לא תתחולי להתקשר להטריד אותנו פה יותר. מי מטריד אותך? אני שואלת שאלות לגיטימיות. מה שלא לגיטימי? זה שאת אומרת הרבה מילים ואף אחד מהם זה לא מספר כרטיס אשראי. ויש לי פה מספיק אנשים שרוצים לשלם גם בלי לבזבז לי את הזמן. אז את יודעת מה? יום טוב שיהיה לך. וואלה יופי! שמעת אותה אורטל? תראי מעצבים נשברה לי ציפורן. שלום, אנחנו לא דנים פה בדוחות עירייה. טוב, סליחה. שבי. זה לא את שנתת לי את הדוח? החלפתי מקטורן. טוב, יש לי פה עדויות מצולמות, ממצלמות ההבטחה באותו יום. יש לי פה 30 עדויות של אנשים שנכחו באותו אירוע. טוב. מה טוב, לא קראת. יש לי את כל המידע שאני צריכה לדעת. אבל לא התחלנו לדבר על הדוח. זה הכסף של הדוח? טוב, יאללה, סיימנו. אני רושמת לך עוד 500 שקלים. על מה? על ריבית פיגורים. ריבית על מה? אני פה. ועוד 500 על כך שאת מטרטרת את בתי המשפט. מטרטר? במה? בלעשות את העבודה שלכם? מפריעה לנו לעשות כסף. אתם מפריעים לי לעשות כסף. טוב, יאללה, עוד 500
פלוס סיכול החשבון. כן. מה, הקלת לי את החשבון? בא לי. תסביר לי איך אני בדיוק אשלם לכם עם החשבון מעוקל. את לא זאת ש... זהו? חסר פה 2,500 שקלים. מה? קחי את הרגליים שלי. זה מה יש לי. בסדר גמור. חסר פה עוד 500 שקלים.